הול קריסמס! עכשיו קניתי לה פה מלא דברים, אבל קניתי בלי קשר מלא דברים, אז כאילו בואו תראו. נשאר לבית! תראו איזה בטן. קניתי כוס כזו של סנטה קלאוס. מה את אומרת? נדיר, אה? קניתי כזה, זה בעצם יש פה כזה צורות לעוגיות. וואי, החדשקון שלי נראה תלת ממדי בה. בתאורה הזאת, מה זה? מואנה מוכנה לפריט הראשון, שימי לב. הפריט הראשון, צעצוע של סנטה קלאוס, מה את אומרת? חברים! את יודעת, יש לזה גם בית של קריסמס, סופריה כזאת, יותר גדול ממנה, יותר התחברה לטיקט. זה, נראה לי הם שמים את זה על הדלת בקריסמס, או משהו כזה, מושג. איזה נעים. וקצת פתאום הבנתי שזה בצבעי פלסטין, אבל כבר הייתי בקופה, ולא היה לי נעים להעיף את זה. ספק פלסטין, ספק קריסמס. נראה לי אליו התחברה מאוד. הייתי גרבה קריסמס, גם לי וגם לגיא, הם נעימים בטירוף של סנטה קלאוס. זה השוס פה בהזמנה. נראה שזה משעמם אותך. עשיתי לה סוודר של קריסמס, נראה לי זה כאילו יהיה לה ענקי, אבל זה הכי קטן שהיה שם. בואי נמדוד. לא, תראו איזה חמוד! לא חולה, לא חי, מה זה, מי ברא אותך? שוב, נראה לי מרוצה. תגידי ביי! זה הסיומת שלנו מעכשיו. ביי!